Shema, O Yisrael, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Vahafta et Ein Sof Elochecha, ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך. היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ושבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך. וחיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך.